כמה הלכות שקשורות לתחפושות. אומר הרמ"א בשם המהר"יל, יש שנהגו ללבוש בגדי שבת ויום טוב ופורים, וכן נכון. אומר על זה הרש"ש, שימו לב למילים, לובשים בגדי שבת ופורים או בגדים חמודים. מה זה בגדים חמודים? מה זה מזכיר לכם? בגדי חמודות. בגדי חמודות, ממש. אבל תשימו לב מה אומר רבי חיים פלאצ'י. הוא אומר, למה לובשים בגדי יום טוב מערב? הוא אומר, קודם כל תלבש את הבגדים מבערב, ולא בבוקר, ולא כל אותם שלובשים אותם בבוקר. והוא זכר ותלבש אסתר מלכות, ומרדכי יצא מלבוש מלכות. ואיך ייתכן לקרוא פסוקים אלה במגילה בלבוש חול? אתה צריך ללבוש מלכות. אתה צריך ללבוש תכלת ומרדכי יצא מלפני המלך לבוש מלכות. אתה צריך. אתה לא יכול לבוא למגילה להגיד, הם לבשו, אתה תלבש. אתה תלבש. כך כתוב גם בן איש חי בהלכות פורים, ילבש בפורים בגדי שבת או בגדים אחרים שהם חשובים, ולא ילבש, ילבשו בגדי חול. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. יש מי שאומר שלא לובשים בגדי שבת אלא בגדי יום טוב, כמו שכותב הרמ"א. כי בגדי יום טוב הם יותר מבגדי שבת. למה זה? כי יש דבר מעניין. מי שקורא את הסיפור של המגילה, דקדק, זה גמרא אומרת, לפעמים כתוב משתה ושמחה, לפעמים כתוב משתה ושמחה ויום טוב. אז בפעם הראשונה שהם שמחים, דהיינו בכ"ג סיוון, כתוב משתה ושמחה ליהודים, ובכל מקום שדבר המלך לתור מגיע שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב. זאת אומרת, בפעם הראשונה, עוד לפני שהם ניצחו, היה יום טוב, כן? אחר כך כתוב, שביום 13, לחודש אדר, זאת אומרת, בפעם הראשונה אחרי שהם ניצחו, היה רק יום משתה ושמחה. ולא כתוב יום טוב. ועשור אותו יום משתה ושמחה. אז הגמרא אומרת, בהתחלה היה גם יום טוב, זאת אומרת, כמו נגיד פסח, אחר כך ביטלו את היום טוב, והיה רק משתה ושמחה. ובהמשך כתוב, שהיהודים הפרזים עושים אותו משתה ושמחה ויום טוב, ומשלוח מות אש לרעהו. אבל המוקפים לא עושים אותו יום טוב, מאוד מוזר. בשושן לא עשו יום טוב, שאר המקומות עשו יום טוב. ובסוף כתוב שמרדכי שולח לכל המקומות, שזה יום שנהפך מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב, לעשות אותו מימי משתה ושמחה. לא כתוב יום טוב. אומרת הגמרא במסכת מגילה, שבתחילה תקנו גם יום טוב, אחר כך ראו שהעם לא קיבל, שירו רק משתה ושמחה. אבל אתה רואה שחלק מהמקומות גם נהגו יום טוב. לכן אומר השולחן ערוך, לכן הגמרא אומרת, שרבי נטע נטיעה ביום טוב, נטע עץ. מקשה הגמרא איך הוא נטע עץ, הרי כתוב יום טוב, אומרת הגמרא לא, ביטלו אותי יום טוב. מספרת הגמרא על רב חזל האוגבר דגשדי, קיטנה בפוריה, זרע קוטנה בפורים, ולטיה, קידר אותו, ולא צמח קיטנה. הקוטנה שהוא זרע לא צמח, כי רב קידל אותו. זאת אומרת, למה קידל אותו? אם ביטלו את היום טוב, אז למה? למה קיללת אותו? אומרת הגמרא, לא, יש מקומות שכן קיבלו עליהם יום טוב. זאת אומרת, הדבר הזה הרופף. פעם היה יום טוב, אחר כך ביטלו את היום טוב, אחר כך הפרזים עושים יום טוב, המוקפים לא עושים יום טוב. ותקנו בסוף, בלי יום טוב, ויש מקומות שקיבלו עליהם כן יום טוב. מה הכי טוב לעשות? אומר השולחן ערוך, עדיף לאדם, פורים מותר בעשיית מלאכה, ובמקום שנהגו לו לעשות אין עושים, אבל מי שעושה לא רואה סימן ברכה, זאת אומרת, עדיף שתעשה את זה יום טוב. עדיף שתשמח בפורים הכי שאתה יודע. עם ישראל עשה חצי דרך, עשה משתה ושמחה, עדיף שיעשה גם יום טוב. לכן, אומר המשנה ברורה,
שככה עדיף לעשות, ולכן לובשים בשבת בגדים של יום טוב, בפורים בגדים של, של יום טוב. לא רק בגדים של שבת, אלא בגדים של יום טוב, כיוון שאנחנו רוצים שהיום הזה יהיה כמו יום טוב. שיום טוב יותר משבת בגלל השמחה שבתוכו. יש עוד הלכה שקשורה לבגדים של לובשים, התחפושות. כתוב בשולחן ערוך, כתוב בהלכה, לא יהיה כלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר שמלת אישה, כי תאוות השם אלוקיך כל עושה אלה. ואומר שולחן ערוך ביורדיה, אפילו בבגד אחד זה נקרא לא יהיה כלי גבר על אישה. וכך כותב הרמה. וכותב בהלכות פורים הרמה, ומה שנהגו לבוא שפורים פרצופים, דהיינו מסכות, וגבר לובש עם אישה ואישה כלי גבר, אין איסור בדבר. מאחר שאין מכוונים אלא לשמחה באלמה. ויש אומרים דה אסור, והמנהג כסברה ראשונה. על זה, המקור שלו זה בבח, בדרכי משה. ודרכי משה אומר, טוב להחמיר. לא שלא ילבשו גבר שמלת אישה, אומר, איזה היתר יש בפורים לעבור על הלכה, כן? והבח כותב, שזה איסור דאורייתא, הוא חולק על הרמה. וגם התז כותב, אין שום היתר. איזה היתר יש ללבוש בפורים בגד של איסור? מה, וכי יהיה מותר ללבוש כלאיים בפורים? וכי יהיה מותר לאכול אוכל לא קשר בפורים? משום שמחה. לכן התז חולק על זה ואומר שאי אפשר. והחידה מביא בשיעורי ברכה בשם תשובות הרמב״ם, שהיה נהוג במצרים, שקלה לובשת בגדים של גבר, ומה שנוהגים שקלה תצנוף מצנפת או כובע, ולוקחת בידה סייף ויוצאת במחול לפני האנשים והאנשים, לא יעלה על הדעת שמפני אותה קלה הותר לה איסור תורה בתועבה זו. אחר כך יגידו שהם סומכים על המנהג שכך נהגו, וכך כבר היה נעשה במצרים, והוא נכשלים בו גדולים, עד שבלטלנו אותו ומכינו זכרו. כך כותב הרמב״ם בתשובות. אז זה מסתנך החידה ואומר שכך צריך לעשות. כן? לא להתיר בגדי גבר לאישה ואישה לגבר. אבל מה? הוא אומר, עד גיל בר מצווה, או אפשר להקל כמו הקולה שכתב הרמה. וגם מציצי לעזר כותב שלא ראוי ככה לעשות, וכך כותב משנה הלכות, וכך כותב המשנה ברורה. אומר, בלבוש אחד אומר המשנה ברורה לילדים, אולי אפשר להקל. לפי זה, אם ילדה מתחפשת לשוטר, כן? או שוטרת, אז זה לא כלי גבר, כי זה המנהג ללבוש בצורה כזאת. אבל אם נערות לובשות מכנסיים, זה ממש איסור. לא יקלה גבר על אישה. כן? ולכן צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. זאת אומרת, להתחפש, מצווה. לשמוח, מצווה. לשמח את הילדים, עוד יותר מצווה. השנה הזאת, עוד יותר מצווה. לשמח אנשים אחרים, זה מצווה. אבל צריך להיזהר ששמחה לא תהיה תוך כדי איסור.